בוקר טוב. אתמול מישהו העיר הערה ואמרתי שיבדוק, אבל באמת בדקתי. למדנו שוב, אנחנו חוזרים סימן סמך ג', מקווה שנתחיל גם סמך ד', שקריאת שמע פסוק ראשון חובה לכוון, ואם לא כיוון בפסוק הראשון חוזר וקורא אותו, אז גם לקרוא בקול, להשמיע לאוזנה וגם לחזור ולקרוא. ומאיר המשנה ברורה גם את הברוך שם כבוד מלכותו. שאל אותי אחד הבחורים, מה ברוך שם כבוד מלכותו הרי לא נכתב התורה בכלל, אז מה, למה צריך לחזור בדיעבד? אז א', זו שאלה, וב', התשובה היא בעצם תמונה בעצם בהבנת קריאת שמע וברכותיה. קריאת שמע וברכותיה נחלקות למעשה לשלושה חלקים. שתי הברכות שלפני קריאת שמע, ברכה אחת או שתיים שאחריה, בשחרית או בערבית, וקריאת שמע. קריאת שמע היא פסוקים. היא פסוקים מן התורה שאפשר לחזור עליהם, אפשר להגיד עוד פעם, אפשר לזה. זה פסוקים, פסוקים, אין בזה פסוקים לבטלה. ברכה, יש ברכה לבטלה. ולכן קריאת שמע נידונה כיחידה בפני עצמה. וזה נפקא מינה גדולה לכל ההבנה, שיחזור ויקרא. מה יחזור ויקרא? אם סתם ברך איזה ברכה יחזור ויברך את אותה ברכה, לא בכל הברות, רק ברכות דאורייתא, רק בזה, בקריאת שמע, זה פסוקים, אז תגיד עוד פעם. אז על יסוד זה, אחר ודעת הפרי מגדים, שגם הברוך השם קודם מלכותו מהכאב, אומר המשנה ברורה, אם כן מי שלא כיוון ושמע, או גם ברוך השם קודם מלכותו, יחזור ויגיד, מה פירוש, מה זה יחזור, אין פה לבטלה, אין זה. אז איך הוא אומר, יחזור ויגיד, גם ברוך השם קודם מלכותו. כן, זה לפחות איך שאני מתרץ את הדבר לעצמי, מדוע גם על זה שלא כתוב בתורה חוזר. כן, יש פה עודים של האומנים וכן בעל הבית שהיו עושים במלאכה בראש האילן, קוראים קריאת שמע במקומם, זה לא כך מצוי אצלנו, אבל אולי, אני יודע, אנשים עובדים על פיגומים, על משהו, אז מאיר כאן, הבית יוסף, הפועלים וגם בעל הבית אינם צריכים לרד. אף על גב, לגבי תפילה, יש חילוק בינם לבין לבעל הבית, שהם אינם צריכים לרד כי הם מבטלים מעבודתם, אבל בעל הבית צריך לרד, כמו שהתברר בסימן צעדי, לגבי קריאת שמע, אין חילוק ביניהם, ומביא ראיה. והסיבה למרות שקריאת שמע היא דאורייתא, כי קריאת שמע קצרה יותר, וזה קבלת עול מלכות שמיים, ועול מצוות, ואדם יכול לקבל אותם גם כשהוא עומד על העץ וכותף עצים, מי שבזמנם היו עולים על עצים, היום מנערים אותם ועושים כל מיני פעולות, אף אחד לא עולה, מטפס על עצים, אבל כשאני הייתי ילד קטן, אז היה לנו עץ תות בבית, ועוד לא ידענו את אורחות כושרות וכדומה, הייתי ילד, אז הייתי לוקח סיר, זה, ועושה לו שתי אוזניים, שתי, קושר לידיות שלו, סרט או משהו, בצורת טבעת, ומטפס על העץ, עץ תות אפילו גבוה, ומניח, מחזיק את הטבעות עץ אחד או בענף אחד או בענף השני, ואז הסיר היה תלוי, וכך הייתי כותף מלוא הקף תותים, תות עץ, וממלא את הסיר, ואחר כך יורד עם הסיר איזה, כל זה אני מדבר על ילד בן 6, כי בגיל 7 כבר לא הייתי ליד העץ תות הזה, אז זה מי שהיה קורא בראש, עושים מלאכה בראש האילן או בראש שורת הזה. כן, זה רק הערה, כפי שאמרתי, אחר כך הכתף, אבל מי שמסעו על כתפו קורא קריאת שמע, אבל לא יתחיל בשעה שטוען. כלומר, אפשר לקרוא קריאת שמע גם בזמנים מפוזרים. יש פה נקודה נוספת, שאני מדלג על הפרטים הפחות מצויים בימינו, אבל יש נקודה נוספת, שהיא תמונה בעצם בתחילת הסימן הבא. כותב הטור בתחילת סימן סמך ד', קראה למפרע לא יצא. כתב הרמב״ם ז"ל, במה דברים אמורים בסדר הפסוקים, אבל אם הקדים פרשה לחברתה, אבל פי שאינו רשע יצא, לפי שאינה סמוכה בתורה. אף על גב דתנן, למה קדמה שמע לה והיה עם שמוע? לכתחילה סידרו עליה מלאום רק כן. וגם תנא בין ויומר לאמת, ואמת זה יציב לא יפסיק. היינו כשקורא הפרשיות כסדר תקנת חכמים. כן. זאת אומרת, הרמב״ם אומר על הפרשיות לא מעכבות. כפי שאמרנו, שלוש הפרשיות, אחת כתובה בספר הדברים בבית חנן, השנייה בעקב, השלישית במדבר בכלל, אז אומר הרמב״ם, סדר הפרשיות לא מעכב. הביאור הלכה מזכיר פה שיש פקפוק בדבר הזה, עיין בביאור הגרא, שכתב שלכאורה מוכח מהתוספתא דלא כהרמב״ם.
כלומר דמיד רבנן לא יצא בכל גוונה, גם אם הופך, לא רק אם הופך מילים, ודאי שאם אומר ישראל שמע השם אלוקינו השם אחד, ודאי זה נקרא קרא שלא כסדר, אבל אם הופך את הפרשיות, שיטת הרמב״ם, יצא מוכח מהתוספתא שאולי לא יצא. אף על פי כן, למי נפקמינה? נפקמינה למקרה שמזכיר כאן המשנה ברורה בעצם פעמיים, גם בסימן סמך ג' בסעיף קטן י' ד', כותב המשנה ברורה, אם כבר קרה כל פרשת שמע והיה עם שמוע, ואחר כך נזכר שלא קרה פסוק ראשון מכוונה, צריך לחזור ולקרוא כל פרשת שמע, ואם לא יקרא רק הפסוק הראשון, אבי כקורא למפרע, זה אינו יוצא. ואם נזכר באמצע פרשת והיה עם שמוע, יגמור עד ויומר, ויתחיל ויקרא שמע עד והיה עם שמוע, ויחזור לפרשת ויומר. זאת אומרת, נספק אותם באלף, בית וגימל. קרא אלף ונזכר שלא לא, כיוון בפסוק ראשון, חוזר לשמע ישראל. קרא את בית, קרא את בית ונזכר. שלא כיוון ליבו בפסוק ראשון, הוא טעה במשהו בשמה ישראל, גומר את בית את פרשה והיה עם שמוע, חוזר לפרשה א', שמה ישראל, וקורא את כולה יחד, מסיים וכתבתם על מזוזות בתיך וישריך, ולא ממשיך למען נכבו, כמובן, אלא ויאמר השם אנושה, פרשה שלישית, מדוע? כי סדר הפרשיות לא מעכב, כמובן שכל זה לפי שיטת הרמב״ם, שאדם, שהסדר באמת איננו מעכב, אבל אם נחמיר כדעת התוספתא, אז מה נעשה? אז הוא יצטרך לקרוא עוד פעם, אם בסוף פרשה שנייה נזכר שלא כיוון בראשונה, צריך לקרוא עוד פעם את מי שמע ישראל כסדר, את שתי הפרשיות כולם, או אפילו את השלוש, מתי שהוא נזכר, שכולם מעכבות את זו. אבל שוב, רואים שהמשנה ברורה באופן פשוט, סומך על שיטת הרמב״ם, גם בסימן סמך דל למעשה, באחד הפסקאות משמע כמו זה, כן, רק נראה באמת את הסעיף א' של השכן ארוך בסימן סמך ד', קראה למפרע לא יצא, במה דברים אמורים בסדר הפסוקים, אבל אם הקדים פרשה לחברתה, אבל בי שאינו רשאי, לפי שאינו רשאי יצא, לפי שאינה סמוכה לה בתורה, מסביר המשנה ברורה שהסדר הפרשיות, למרות שיש לזה הסבר מאוד מאוד יפה במשנה במסכת ברכות, אבל זו תקנת חכמים שהם סידרו כך, כמו שאמרו, למה קדמה שמוע לביאה עם שמוע, שיקבל עול מחוץ שמיים ואחר כך עול מצוות. כן. אז אם כן, לכן סדר הפרשיות איננו מעכב, אחר כך נראה עוד על טעויות שיש, אבל זה מקרים מפורטים פרטיים של טעויות בתוך הפרשה הראשונה או שנייה. שאם נקרא בכוונה, אז באמת לא יהיו טעויות, למרות שכידוע גם הירושלמי מחזיק נתיב עולי רישה, דרך יקמתי למוידי מנף שיקרה, לא תמיד היו שמים לב אנשים איפה הם עומדים ומה הם עומדים, כן, אבל אנחנו נשתדל לפחות.